והשארתי לכם לסיום משהו נחמד מאוד. ענת קופרמן, מכירים את השם? ענת קופרמן היא יזמית, היא כותבת שירים, היא עושה הרצאות, ואני ראיתי את השם שלה בפייסבוק שהיא חיפשה מלחין, ואני יצרתי את הקשר והתחלנו לעבוד על השיר, ואני הלחנתי לשיר שנקרא כוחן של מילים שהיא כתבה, ונוצר קשר ממש טוב, חיובי, והשיר הזה ייצא מתישהו החוצה לעולם. בינתיים התגלגלו העניינים, התחלנו לדבר על הרדיו, ואז הזמנתי את ענת להגיד כמה מילים לכם, מאזיני רדיו אפילוג. היא בן אדם כל כך חיובי, שהייתי פשוט חייב להזמין אותה לדבר איתכם. אז הנה, ענת קופרמן, בבקשה. שלום לכל המאזינים היקרים. רגע לפני שאני אספר על עצמי במעט, אני רוצה להגיד לכם שאני מאוד שמחה להיות פה בתוכנית שניר מאהבה. ניר, האיש עם הלב הגדול והרחב שהכרתי לו ממזמן, ועל כך אני כל כך שמחה, הזמין אותי לומר אליכם מספר מילים באהבה, וכמובן נהניתי לבקשה שלו. שמי ענת קופרמן, אני תושבת אלעזר, אני נשואה, אמא וסבתא, אני יזמית, אני יוצרת את ערכת קלפי האימון המנטלי מתוך עולם הספורט, וכותבת תוכן בנושאי בריאות הגוף והנפש. אני מרצה, אני מנחת סדנאות, ואני גם כותבת שירים. אני חיברתי את ספר השירים לאחרונה מזווית אחרת בהוצאה לאור של מדיה 10. אני רוצה לשתף אתכם שבמהלך חיי היו לא מעט התמודדויות ואתגרים וחוסר ודאות, וחיפשתי את עצמי באמצע החיים. עד שמישהי אחת באה ואמרה לי, ענת, את חסומה. לכי שחררי, תתחילי לכתוב. והתחלתי לכתוב. וכל שיר עלה לי בנקודת זמן שונה, ברגעי השראה, שהיה צריך לצאת, כנראה אליכם, בשבילכם ובשביל העולם. אני רואה את החיים שלנו כמו שיר. כל מילה, כל תו, הם חלק מהמלודיה הייחודית שלנו. וכשאנחנו מתמודדים עם אתגרים, חשוב לזכור שלמילים יש כוח. למילים יש כוח לשנות את הדרך שבה אנחנו רואים את העולם. לפעמים החיים מציבים, אתם יודעים, בפנינו אתגרים לא פשוטים. אנחנו יכולים להתקל בקירות, אנחנו נופלים ומתקשים לקום, ואנחנו מרגישים שנקלענו למבוי סתום. אבל כשאנחנו משנים את זווית הראייה שלנו, ומסתכלים על האתגרים כהזדמנות לצמיחה ולשגשוג, אנחנו לא נשברים מתוך המשבר. תאמינו לי שאתם יכולים לגלות את הכוח הפנימי שבכם. כך אני הצלחתי לגלות דרך אחד השירים הראשונים שכתבתי מזווית אחרת. ניסיתי, באמת ניסיתי, להתבונן על העולם מכמה זוויות. אבל בזווית הקאה קראו לי החושים ועבדה הרגישות. בזווית החדה הבחנתי בחסרונות, ובזווית השטוחה השטחתי רגשות. וניסיתי שוב, והסתכלתי על זוויות מתחלפות וזוויות מתאימות, וזוויות צמודות, ולפעמים גם חד צדדיות. ואז לפתע, ככה פתאום, מצאתי זווית אחרת שהיא קצת מעוגלת וקצת שלמה, ומאוד פנימית ומעוררת. ככה זה כשרואים מזווית אחרת. ואני אומרת לכם, אל תיתנו לקשיים לעצור אתכם. בואו, תתמודדו ותנסו עם כל מכשול, להתמודד באומץ ובאהבה, לחפש את האור גם בזמנים החשוכים ביותר, ולנסות לראות איך החיים מתמלאים במשמעות אחרת וחדשה יותר. היום, כשאנחנו ניצבים בכאלה אתגרים, גם בחיים האישיים שלנו, אבל ודאי באתגר הלאומי של המלחמה, למעשה כל אחד מתמודד עם זווית אחרת משלו. אבל יש משהו אחד שאסור לנו לשכוח, וזה הצורך שלנו באחדות העם. וכך אני רוצה שביחד ננסה לפתוח לכולנו, נפתח את הלבבות, נחבר את כל הזוויות של כל אחד לאחת, לזווית אחת, שתהיה לנו לעתיד טוב יותר לכולם. וכשאני מדברת על לפתוח את הלבבות, כתבתי עוד שיר, כי הרגשתי את הצורך הזה בחיבור שלנו, בכוח שלנו, באחדות, באהבה הזאת שאנחנו כל כך צמאים אליה, כולנו כעם. לב אחד. לב אחד חי וקיים, ולב אחד שבור שנסדק. לב אחד פועם בלי הפסק, ולב אחד כואב ודואב. בלב אחד שאוהב ואוהב. ובתוך כל הלבבות זורם לו דם יהודי שלם, מאחד של שיר אחד, שיר מהלב. בואו נזכור את הכוח שבאחדות,
את העוצמה שבשיתוף הפעולה, את האהבה בלב של כולנו, של עם ישראל. בואו נסתכל על הדברים מהזווית הנכונה. נתמקד באהבה, בערבות הדדית, וניצור יחד עם חזק ומיוחד. אל תשכחו, כל אחד מאיתנו הוא חלק מפסיפס מדהים. אבל רק כשאנחנו נתחבר יחד, תאמינו לי, נוכל ליצור יחד תמונה שלמה ויפה יותר. בואו נבחר לראות את האתגרים גם האלה כהזדמנות לאחדות ולאהבה, ולתת לשירים את הכוח, ליצור הרמוניה משותפת, להביא את הלבבות קרובים יותר זה לזה, לתת לאהבה להוביל את כולנו. אז אני רוצה להגיד שוב תודה לניר ותודה לכולכם על ההאזנה, ממני אליכם, ענת. ענת, ממש תודה, תודה לך על מה שאת עושה, ומי שאת, מפיצה אור. אני תמיד אומר ליהודית מליק שירן שהיא מפיצה אור, אז הנה גם את מפיצה אור בעולם, כל הכבוד.